ורוצו בגזי רוסוי, דוגמה חיה מהרבי מיטוש, להגיד כי יושור השם בכל רעש גדול, שיעור 217, אשרי יודום שוימי עלי, שימו וסחי נפשכם. בעזרס, הגויזר גזירו איסטויבויס, יסבורך שמוי, שיעור 217, ריש יוד זיין, ראשי תיבות, יוד זיין אומרים בדרך כלל טוב, טוב, זה בגימת כ-17, יוד זיין, ריש יוד זיין, ראי, טוב, מתאים לשיעור של היום, לראות בכל דבר את החלק הטוב, יחד עם פרשת השבוע, ראי, אונוי כינויסי לפניכם היום ברוכו, השם נותן ברכות, את הברוכו, אם תשמעו, אם שומעים את מצוות השם, שומעים דברים טובים, נו, מה עושים עכשיו אלו שמאזינים בקו השגוחה? שומעים חיזוק, דברים טובים, להתחזק באמונה ובתוכן, אז מקבלים ברוכס, ראי אונוי כינויסי לפניכם היום ברוכו. סוף פרק ד' בשער הביטוחן, אמר לנו הרבה, מי הם אנשי אמר לו שיזכו לחסד הבוירי, שהשם יעשה איתם חסד מיוחד בנוי המועיל המבוא? אז אחרי שהוא כבר פירט את כל המעלות איך ללמוד מיהודים טובים, מסיים הרבה ונמסר לדין הבוירי ורוצו בגזי רוצו, יהודי שזוכה, שעומד בניסיונות ונמסר לדין הבוירי, הוא לא מהרר, ועוד יותר מזה, ורוצו בגזי רוצו, לא שהוא משלים עם הגזירות שהבוירי יתברך גוזר, אלא ורוצו, הוא מרוצה, הוא יודע שהשם עושה רק טוב, במילא אז הוא מרוצה, קל מאוד לקבל את הגזירות של מישהו אחר ממדינה אחרת באהבה. לא לזה מתכוונים כאן. ורוצו בגזירוסוי שיהודי, שמה שקורה איתו בניסיונות שלו אישית, של הבית שלו, כל אחד עם הניסיונות שלו, הרי אנחנו בטוחים ומאמינים בדברי חז"ל הקדוש, בזוהר הקדוש, שהשם יתברך מנסה את כל יהודי רק לפי הכוחות כמה שהוא יוכל לעמוד בזה. אז יהודי שלומד ומתחזק דרון הביטוחן, יודע שהשם יתברך מנסה אותו ונותן לו מהמצב מיוחד עכשיו, ברגע זו, אז, והוא מתחזק במונה, אז, ורוצו בגזירות, הוא מרוצה. נכון שקל מאוד לקבל את הגזירות שהשם יתברך עשה לפני 1,000 שנה. מה יעזור לי אם אני לא יקבל את זה? כולם אומרים, גם זה לתואבה מה שהוא עשה, בטח, גם זה לתואבה. יהודי עולה בדרגה, ואומר גם כן לפני 100 שנה, או, 100 שנה זה כבר די קרוב, כל אחד מהמאזינים של קו השגוחה, היה לו סבא לפני 100 שנה, או סבא או סבא רבא. אז זה כבר ממש קרוב לליבו, עד שהוא הגיע לפני המלחמה, אחרי המלחמה, מאירופה, לכאן או לשם, אז הוא כבר מקבל גם כן את הגזירות של הסבא, אז כעיניך ויאמרו לך, ורוצה בגזירות, בסדר. נו, מתקדמים עוד קצת, לפני 40 שנה, או זה כבר ממש אבא ואמא שלו, שם הם התחתנו, וזה הדירה שקיבלו, וכך היה, וכך היה, שידוך, עד שיצא לפועל, אז הוא כבר עולה בדרגה, הוא כבר מקבל את הגזירות שכבר קרובים אל ליבו, והוא כבר יודע, הוא מרגיש את הסיפור מה שהיה לפני איזה 40, 30 או 50 שנה, אז הוא כבר מקבל את הגזירה יותר טוב, אז הוא עולה בדרגה. ומה עם הגזירות שהיה ממש לפני שנה, שנתיים? כל אחד עם המצב שלו בתוך שימפי, תוך שימפי א', כאן לקבל את הגזירה הזו כבר עולה בדרגה או יותר, הוא לא מהרר, אז יהודי שמתחזק בביטוחו, הוא כבר גם כן מקבל את הגזירה הזו באהבה, מה שקרה, הוא עדיין משלם את החשבון שהוא קיבל לפני שנה ולשנתיים, מה שקרה איתו, כל אחד עם הניסיונות שלו. נו, אבל מה שעובר יותר זמן, אז אין ברירה, מקבלים את הגזירה. מתרחקים מהניסיון, אז מסכימים לקבל את הגזירה, ולפעמים עולים בדרגה ואומרים, הוא מרוצה מהגזירה, כי לפעמים כבר רואים את התוצאות שהכל לתויבו. אבל הרב עולה איתנו בדרגה, אחרי שהוא יגע בכל כך הרבה חומר,
תחיל להסחיב את הלבובי, אחר כך שר הביטוחן, ברוך השם כבר בסוף פרק ד' סוף ההדרכה, אז הוא לא מבקש מאיתנו שיהודי שמשלים עם הגזירה והוא לא מתנגד, כמובן זה גם דרגה, אבל יהודי עולה עוד ועוד, לא רק שהוא שותק, הוא נכנס לבחינה כזאת של ורוצו בגזירוסו, הוא מרוצה, הוא מסוגל להודות לשם שהוא מרוצה, שהשם יתברך עושה איתו רק טוב, אף על פי שהוא לא מבין ולא רואה את, את החלק הטוב, ורוצו בגזירוסו, מבטיח לו רבינו, לא רק מה שהיה עד היום, הוא מגלה לנו שהוא לבד עושה מה שהיה עד היום, אותו השם יתברך הוא גם כן בהויבה, הוא לבד עושה, עכשיו גם כן המצב עכשווי, הוא עוד לא יודע מה שיהיה מחר, אין שום הסבר מה שהיה עד היום, אין שום היגיון בזה, ובכל זאת המצב עכשווי ורוצה בגזירוסו, הוא מרוצה מהמצב, הוא לא רואה את הישועה, הוא עדיין רחוק מהישועה, ורוצה בגדירוסו, הוא, יהודי כזה מסיים הרבה כאן את כל המעלות, ואומר, ראוי הוא לחסד הבוירי אולוב בנוים הועילו מבו, נכנסת לרשימה שהבוירי יסבורך יתחסד איתו, הוא יעשה איתו משהו דבר טוב, נוים הועילו מבו, שאף אחד לא יודע כאן בעולם הזה, מה זה בכלל, אבל יודעים ומאמינים, שזה משהו דבר טוב, נוים או אוי לו מבו. כמובן שכל מה שיותר מתחזקים באמון ובתוכן, אז עולים בדרגה, והם מתחזקים וכל אחד לוקח את המצב שלו, אין שני יהודים בעולם שיש להם בחיים בדיוק אותו ניסיון. לא, השם מנסה את כל אחד לפי הדרגה שלו, ואם יהודי מסוגל בשעס מייסה, לקחת מה שהוא עובר בניסיון, ולאו דווקא ניסיונות של מלחמות, דברים גדולים, שצריכים להיות בסגר ובבידוד לחודשים ושבועות, לפעמים דברים קטנים, מגיע לבית כנסת בבוקר, רוצה כוס קפה, כמה שנים שהכל בסדר 100%, ואורד שעקל נהיה בדבורי קפה ברנפושה, זה מתפלל. נו, היום הגיע המים קרים, או מים חמים יש, אבל בדיוק בקוס שלו, נגמר החלב, נו, אז לפעמים אומר מישהו דברים לא טובים, לא נגיד מה, אבל היהודי שמתחזק באמונה, ובמקום להרר שכך וכך היה היום, לא, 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 שום דבר לא, ונמסר לדין הבוירי ורוצה בגזירוסי, כן, כן, בדברים הקטנים שאין מים חמים, או שנגמר הקפה, נגמר החלב, או שנשפח הקפה, מה שקורה, הדברים הקטנים, ורוצו בגזירוסו, הוא רואה בכל דבר שאין שום מקרה והזדמנות בעולם, הכל מושגח באשגוח הפרוטיס מאי סבוי רזבוח שמוי, כי הוא יסושי בו מאים השם, ואין אין כזה מושג אפקר סתם, הכל בחשבון, והמכין מצעד הגובר קבע היום, עוד עמידים בכל יום, היום תתעכב כאן בחוץ עוד איזה דקה שתיים, תיכנס בדיוק כשהקפה נגמר בתור שלך, אין חלב, תמתין. זה נקרא ונמסר לדין הבוירי ורוצו בגזירוסו. כמובן, כל מה שמקבלים את זה בדברים הקטנים, זה עושה לימודים לכל בן אדם שיוכל לעמוד בניסיונות, שזה הרבה, ניסיונות שזה, עם הרבה מושגים, שזה גבויה מעל גבויה. ניתן דוגמה לדברי רבינו ונמסר לדין הבוירי ורוצו בגזירוסו. השיעור הזה נאמר בחוף זיין מנחם אוף תופשים פי א', יומד אילו לקדישה של האדמור הקדוש מתוש באמריקה, הרב הקודש רב משולם פייש בן רב מורדכי הלוי וצירל, שעלה למרום לפני 6 שנים, זך מנחם אוף תופשים עייני, הוא היה בגיל 95 שנה. על חותנו הצדיק רב יהודה ויינגרטן מבתי הונגרין ירושלים, כבר דיברנו לפני שנה ביורצייט של הבייס חשבן בתופשים פי, העריכו כאן גם כן שיעור שלם. אז חשבנו, אם באשגוח הפרוטיס עכשיו היורצייט שלו, ובפטירתו שמענו דברים גדולים מאוד עליו, אמנם לא, רוב האנשים מארץ ישראל לא הכירו אותו אישית, רק שמעו עליו, אז זה גם זכות לקחת צדיק ו... לחבר אותו יחד בשיעור של חייבת הלבובית בשער הביטוחן, אז כדאי
זכות גם לעקב השגוח הפוטיס ולשיעור, ובטח גם לצטוב. לפני השיעור דיברתי בטלפון באמריקה, זה לא כל כך קשה, היום לא צריכים לנסוע עד שם. דיברנו מעל שעה עם הרב החוסד רב מוישה רוטמן, שהוא היה משמש בקודש ב-20 שנה האחרונות של הרבה. ביקשתי ממנו שימחיש לנו עבור השיעור לזיכוי הרבים על הרבה מיטוש ורוצו בגזי רוצוי. שתן לנו איזה משהו, סיפור, שנוכל להבין את זה, איך אומרים, להלביש את זה על הרבה ורוצו בגזי רוצוי. מכיוון ששמעתי שהמקורבים אליו אמרו עליו כולם פה אחד, כמו שמספרים על הסבא קדישה שלנו, רב דישה מאניפולי, שידוע שהוא אמר עליו שהוא לא קיים אף פעם את המשנה בברוכס חי וודם לבורך על אורו כשם שמבורך על הטבו. למה? כי אף פעם לא יזדמן לו לברך את השם יתברך על הרעה. הוא מברך את השם רק על הטובות. והרי הכל טוב מאת המלך הטוב והמיטיב. אז בפטירת הרב מיטוש היה מפורסם שאמרו את זה עליו גם כן. שהוא בירך את השם יתברך רק על הדברים טובים. כי כל דבר היה טוב אצלו. איך אמרנו בתחילת השיעור? ראי שיו דיין, ראי טוב. ומילא לזכות יחשב לקו השגוחה לפרסם אותו צדיק בתוך השיעור של שר הביטוחו, ובטח הוא ימליץ טוב לכל המאזינים לטובה ולברכה, אומן, כדאי כמה דקות להתעורר, והרב בטח ימליץ טוב על ברוכת והצלוחס. וכך רב מוישה הגבה מתחיל את דבריו. הוא אומר כך, מה? אתה רוצה לשמוע על הרב סיפור על ורוצו בגזירוסוי? בטח הוא היה מרוצה מהגזירות של הבורא. הרי הבורא התברך, עשה לו רק גזירות טובות. איך אפשר לא להיות מרוצה? אדם שולח לו הכל טוב. אז בטח הוא מרוצה, הוא סס ושמח. הוא אומר שבדרך כלל הרבה הסתיר את מעשיו מעיני הברואים כמה שאפשר. היה סגור בעבודת הקודש שעות רבות, לא בחינם הספר שלו נקרא עבודת עבודה. היה ידוע בעבודה מיוחדת, ועליו אפשר לומר מה שכתוב בשער הביטוחן בפרק ד' חלק החמישי, ויזוהר כפי יכולתוי בכל זה להסתירוי ממי שאין צורך לו לא ידיע. היה מסתיר את המעשים שלו כמה שאפשר. רוב ימיו ידוע שאמר בכל יום כל ספר התהילים במשך 4 שעות בהתלהבות ובמתיקות. לישועת כלל ישראל. ההכנות שלו בשבת קודש היה לוקח לו יממה שלמה. ידוע שבליל שישי וכל יום השישי לא היו נכנסים אצלו שום אנשים, פרט למקרים דחופים כמובן של פיקוח נפש. בנו הבכור רב מרדכי זיכרונו לברכה, הוא היה השומר בלילי שישי שאף אחד לא יפריע לאבא שלו בהכנות שלו לשבת קודש. בינתיים היה רב מרדכי מכין את כל צורכי השבת בבית, ובבוקר כבר היה הכל מוכן ומזומן לכניסת השבת כרצון אביו. ממר, אם לא בואי, אפשר כבר לעשות קידוש ביום שישי בבוקר. ויהי ביום השישי, ערב שבת קודש פרשת שמועס, חי טייבס, תוף שין נון חס, אחרי שרב מרדכי, הבן שלו הבכור, גמר את כל ההכנות לשבת קודש בבית האבא, הביא את תרומתו לבית הכנסת תאימה ומשקה, כמנהג החסידים, לכבוד היורצייט הגדול של הבני סוסחו רב צבי אלימלך מדינוב, כמו בכל שנה, היה לומד בספר, אז היה שומר את היורצייט. יושב לו רב מרדכי ומתפלל שחרית, כשהוא מאותר בתלית ותפילין, גמר את קריאת שמה ונדם ליבו ועלתה נשמתו התאורה למעלה. והוא באמצע שנות ה-50. הגבאי רב משה רוטמן נכנס להכין את הרבי על מה שקרה. דבר ראשון אמר לו שבנו רב מרדכי לא מרגיש טוב. ובדיוק אז הרבי גמר את כל ספר התהילים. כשמוע הרבי את הדברים האלו, התחיל שוב את ספר התהילים לרפואת בנו, עד שהגיע החתן
הדיין בתוש רב אברהם קץ, כיום הוא רב במונצי, הגיע להכין את השבר שלו חמיב את הרבה ללוויה, עד שבישר לרבה שהתהילים שהרבה אומר עכשיו זה כבר לא לרפואת בנו אלא לטובת נשמתו. רב מוישה רוטמן מספר, הוא מעיד שהרבה הצדיק הוא יצדיק את הדין תקף ומיד בברכת השם נוסם והשם לא כוח, ועל שניהם יחד יהי שם השם מבוירוך. הוא אומר שהוא ראה על הרבי מאור פנים שהוא לא ראה בכל 20 השנים ששימש אותו. משהו לא רגיל. בלוויה כמובן השתתפו אלפי אנשים בערב שבת, בערב. והרבי אמר אז רק כמה מילים, שבנו הבכור מרדכי זכה לעזור לו בהכנה לשבת קודש רבות בשנים. והוא זכה לקיים בזה מצוות כיבוד אב בהידור רב. ועולה למעלה, סמוך לכניסת השבת, באמצע ההכנות שכל ישראל עושים עכשיו לשבת קודש. ליהנות מהבטחת חז"ל, והקרן קיימת לוי לעולם הבא. מיד אחרי הלוויה, הרבי כבר לובש בגדי שבת, הוא רוצה כבר ללכת לבית הכנסת עם הטלית, ושומע קולות בכי של קלתו האלמנה הטריה כשהיא מדליקה נרות השבת. הרבי נעצר ליד הנרות ואומר בקול נעים וברגש רב, שבת המלכה בפתח ביתנו, וצריכים לקבל אותה את המלכה בשמחה גדולה, אין מקום לבחיות בשבת קודש, שבוס היא מלנחם ונחומו כרוי ולובוי. ניחם אותה, וכך מרותר בתליתו נכנס לבית המדרש, והתחיל בנעימות את התפילות כמו בכל שבת. הוא ידעו להשם כי תוי, וכליוי לא מכעסוי. רב מוישה אומר שהיו שם הרבה הרבה אורחים בשבת זו, ובמשך כל השבת אף אחד לא ראה על הרבי שום שינוי. הוא קיבל את האורחים במאור פנים. לכל אחד גיצ'אבס גיצ'אבס, והתפילות, הכל היה ממש לאילו ולאילו. והרי ידוע שהרבי לא דיבר שום שיחת חולין בשבת קודש, אפילו מילה אחת לא. אבל הוא אומר ששינוי אחד כן ראו עליו. שינוי היחידי שכל הציבור ראה באותו שבת, כשהרבי הגיע בקבול השבס לסוף הפרק מזמור שיר ליום השבת, ואז שמעו כל הציבור קולות כאלו לא מעל מעודין. עומד לו יהודי זקן בן 78 ושואג שאגת הארי, שלא שמעו כזאת מעולם, עם נוסח מיוחד לשבס. מי שאמר את זה בטלפון עם הנוסח המיוחד, הוא צעק הרבי בכל רם להגיד כי יושו השם. הרגישו שהרבי מסביר את המילים השם מיד עשור החמים, הוא ישר צורי היוצר שלי, ולא יעבלו סובוי, אין שום עוול בו. זה כולם הרגישו וכולם שמעו, הוא הצדיק את הדין בו רבים עם הפוסוק כי יושר השם. צידוק הדין כזה בליל שבת קודש שהיה מזעזע את כל החסידים. כולם זוכרים את זה, אי אפשר לשכוח את זה, הם אומרים. אחרי הסעודה של יום השבת, הרבי שאל בבית, מי בישל את הדגים לשבת זו? קלתו האלמנה הטריה אמרה שהיא בישלה את הדגים, כמו בכל 30 השנים האחרונות. הרבי התחיל בתשבוכותיו לשבח עם חיוך מיוחד. הוא אומר שבשבת זו הדגים היו להם טעם גן עדן, משהו מיוחד. הוא חיזק אותה בברכות והודעות שהיא זכתה למעשה ידיה להתפאר, ככה לנחם אותה שהיא תרגיש טוב שהרבה רוצה לברך אותה, שהיא תקבל תנחומים. רב מוישה ממשיך לספר, באמצע השבעה,
כמובן שהגיעו אלפי אנשים לנחם את הרבי. הגיע יהודי חשוב מאמריקה לנחם, והוא אמר בדברי התנחומים, אז הוא מעודד את הרבי ואומר, חז"ל הקדושים אמרו שמרו במידותויבו ממידת פורענות 500 פעמים. אומר היהודי הטוב, אחרי כזה מכה של פורענות, אז בטח יעזור השם יתברך שיבואו מידה טובה מרובה בבית הזה וגם על כל הקהילה. הרבה אנשים היו עד שם, ופתאום ראו כולם איך שהרבי מזדעזע ממש ואומר בקול רם, איזה פורענות יש כאן? אין כאן שום זכר של פורענות. אדרבה, יש כאן רק מידת הרחמים. כל כולו של הבורא יתברך זה חסדים טובים וגלויים. בואו חשבון, מי אומר את זה? יהודי שנהרגו במלחמת העולם, אבא שלו, אמא שלו, אחים, אחיות, כל המשפחה, הוא כבר היה מאורס לפני המלחמה, והכלה שלו גם נהרגה במלחמה. נשאר לבדו אחרי המלחמה, רק עם אחות אחת ואח אחד, שהוא היה אח איתו מאבא אחד. ומשני בנים ושלוש בנות שהוא זכה להקים אחרי המלחמה, הוא יושב שבעה על בנו בכורו, שעלה בסערה השמיימה ברגע אחד בלי שום הכנות. והוא צועק עם כל הלב, אין כאן שום פורענות, רק רחמים גדולים וחסדים טובים. אכן, לא ינועה ויועה, דברי אחוי וסלבובת בסוף פרק ד' בשער הביטוחן, מי הם אנשי המעלה שאנחנו לומדים עכשיו, שזוכים לנועה מועיל המבוא? ונמסר לדין הבוירי ורוצו בגזירוסוי, כי הכוי לטויבו, גבלדיק. כבר בימי בחרותו באמצע המלחמה, הוא עמד במבחן, כשעמד הרוצח מולו עם אקדח ורוצה להרוג אותו, הבחור משולם פייש סגל אומר בקול רגוע וללא שום פחד, אם אין לך רשות מלמעלה, אתה לא תוכל לגעת בי. השם הטוב ישמרני ויצילני ממך ומכל הזידים, כי אין עוד מלבדוי, ואני מסור כל כולי בידי הבורא יתברך הטוב ומיטיב. וכך הוא עבר וניצול במלחמה. לפעמים ראו איך שהרבי מעביר על מידותיו ומתפלל תפילות מכל הלב עבור אנשים כאלו שציירו אותו. כמובן כשמתעסקים עם אלפי אנשים, אז יש כאלו שפותחים את הפה ומצערים, אומרים כמה דברים. הוא היה אומר עליו שהוא הגיע לזה העולם כדי לתקן מידת הכעס והקמצנות. המקורבים אמרו שלא ראו אותו אף פעם לכעוס. הוא אומר רב מוישה שידוע, כמו שכתוב על רב שי ברב מוישה, על מציבתו, שדיברנו פעם בשיעור, מעולם לא כעס, והיה מעביר על מידותיו. אפשר לומר את זה גם כן על הרבה. ופיזר נוסן לביואינים, אם הוא צריך לעבוד על הקמצנות, היה מפזר הון תועפות לצדקות מתוך מתן בסתר ללא פרסום ושאף אחד לא ידע מהשני. רב מוישה מספר לי סיפור אחד מיני אלף. ידוע שהרבי היה מבקש מאנשים סכומים גדולים ומחלק אותם לצדקה ולאו דווקא לחסידיו, כך שהנותן והמקבל לא היו יודעים אחד מהשני. ידוע שהרבה מאוד עשירים באמריקה מעידים שנתעשרו אחרי שתרמו לרבי צדקה ונתברכו בברכת עשירות. אחד מהם, הנגיד הידוע, רב שמואל צבי אייזנברג מוויליאמסבורג, שנפטר לאחרונה לפני תקופה קצרה. ומייסה שהיה, כך היה. לפני 30 שנה, רב שמואל צבי נסע משך 6-7 שעות מביתו ממונסי למונטריאול להשתתף בברית לנכדו, שעתו שרבה התכבד להיות הסנדק, כי הבן שלו, שהוא אבי הבן, היה גר במונטריאול, והוא רצה לכבד את עתו שרבה בסנדקוס.
ושמציא הסבא הצעיר הגיע, נוהגים שאחרי הברית ניגשים לרבי, לסנדיק, להתברך בברכת מזל טוב. אחרי הברית רב שמיל צבי, הסבא הצעיר בן 44, מקבל ברכת מזל טוב מהרבי. ואז הרבי מחייך אליו ואומר לו, לכבוד השמחה אני מכבד אותך בקיבוץ, שתתרום תרומה של 10,000 דולר לצדקה. רב שמואל צבי הסבא גם מחייך וחושב שמדובר כאן במילתא דבדיחותא. אך הרבי מסביר לו שהוא מתכוון ברצינות. רב שמואל צבי מושך את כתפיו, כמו שהוא אומר, מה לי ול10,000 דולר? בסך הכל הוא עובד לפרנסתו כשכיר כבר 20 שנה, ובקושי הוא חוסך לו בכל חודש כמה מאות דולרים. הוא בעל משפחה, איך הוא יכול לעמוד בכזה תרומה גדולה ללוי? אם הרב היה מבקש איזה משהו, 100-200 דולר, נו בסדר, 10,000 דולר לבעל משפחה שעובד לפרנסתו? הרב לא עוזב אותו, הוא פשוט מתחנן ואומר לו, סבא, אני מציע לך, שלח נו ביד תשלוח 10,000 דולר, ובזכות הצדקה תתברך בעושר גדול. מיד אחרי שהרבי אמר את זה, אחד מהמשפחה, כששמע מפוירוש יויצא מפיו של הרבי ברכת השירות, שאל את הרבי, האם כך באמת יהיה? ענה הרבי בענווה, ככה עם חיוך, כמו שמדבר כל פעם, אנו מקווים שהשם יתברך לא יבייש אותנו. בסדר? רב שמואל צבי חזר לביתו במונסי, ותוך כמה ימים הוא החליט, הרבי ביקש, וכך נפל מן השמיים, אמנם הוא לא מהחסידים שלו, הוא לא תושה חוסית, פעם ראשון שהוא ראה את הרבי, הוא נמנע לחסידי סאטמר, אבל כשהרבי מבקש והוא מבטיח השירות, צריכים לעמוד בניסיון. שלח בדואר אקספרס צ'ק של 10,000 דולר, סכום שחסך לו מעל שנתיים ימים. רב שמואל צבי אייזנברג, עד אז הוא עבד כשכיר בחברה שהיו שם שני שותפים, אחד רב פויים שליסר ורב יוסל גולדשטיין, שהחיו. הבן של רב יוסל גולדשטיין עבד אצל האבא שלו, יחד עם החבר שלו, שמואל צבי. ואמר לרב שמואל צבי אייזנברג ביום אחד, למה לנו לעבוד כעובדים, לא מתקדמים? בוא שנינו ביחד לפתוח עסק במניות, למדנו טוב את המקצוע, ולהיות עצמאים. כמובן צריכים לא לפגוע באבא, לבקש רשות. נכנס לאבא שלו, יחד עם השותף, הוא ביקש רשות. שניהם הסכימו, ההפך, אבא שלו בירך אותו, שיהיה בהצלחה, שני השותפים הסכימו, יש מספיק מים בים לכולה. עד אז, מעל 20 שנה, שהוא היה שכיר, השמיל צבי הזה, הוא לא הצליח להתקדם לעלות באף פרנסה. אבל אז שתפתחו את העסק, מניות, מיד הצליחו ועלו מעלה-מעלה מיום ליום, עד שהתחילו להגיד עליהם שהם פשוט מדפיסים דולרים. נכנסו מאות אלפים ועוד אלפים ועוד ועוד, ממש מיליונים עוד ועוד. התעשר באושר גדול. הוא ידע טוב מאוד שהתושר רבי בירך אותו, וזה התקיים בגדול. נכון שזה עלה לו 10,000 דולר, הוא עמד בניסיון, יש לו אמון הצדיקים, ויאמינו בשם ובמוישה אבדוי, ברוך השם, הברכה התקיימה. יש לנו שכן כאן בבתי הונגרים, ירושלים, רב מרדכי רוטמן, והוא היה ידיד רב שמואל צבי. הוא תיווך אותי לבנו, לאמריקה, רב מוישה. אז הוא מספר רב מוטרה שהוא שאל לבנו רב מוישה, הרי אתה גבאי 20 שנה של הרבי, אולי אתה יודע מה עשה הרבי עם ה-10,000 דולר? מספר רב מוישה, בטח, ידוע לי, פשוט מאוד, כמו כל יום. הגיע יהודי באותו יום, והרבי בכלל לא מכיר אותו, הוא לא נמנה על חסידיו, הוא ביקש שהרבי יעזור לו, הוא צריך לעבור השתלת כליה.
וזה עולה הון תועפות, כל הטיפול הרפואי צריך לעלות לו סכום של 10,000 דולר, ואין לו שום כסף. הרב אמר לו, תמתין, נעשה השתדלות. הבא בתור היה הברית, ואז ביקש הרב מרב שמיל צבי עבור השתלת כליה, אך הוא לא אמר לו את זה, כי הוא העדיף לא לדבר שזה יהיה בתורת מתן בספר איך באף, ובאמת שאף אחד לא ידע מהשני, והרב לא מסביר ומספר לאף אחד עבור מה הוא צריך את הכסף, כאשר רב שמיל צבי לא ידע לאן זה הלך, נודע לו את זה מהחבר שלו, מוטחה רוטמן, שהבן שלו מוישה אגבי סיפר לו את זה אחר כך. כך הרב היה נוהג, נו, אז זה מתאים מאוד, ונמצר לדין הבוירי, ורוצו בגזירוסוי. אז רואוי הוא לחסד הבוירי אולוב בנוי המועילו מבו. עומדים עכשיו, אם זה ביורצייט שומעים, או אחרי היורצייט, ידוע שכשעושים טובה לצדיקים, אז זה גם כן הצדיק מאיר פנים משם למעלה, אז יהודי שרוצה לעשות עבור צדיקים שהיה בתקופה האחרונה, אז כדאי לעשות איזה טובה על הנשמה. הרב משולם פייש, הלוי, בן רב מודחי וצירל, דהי נשמו סוי צרורו בצויר החיים, ברוך השם שזכינו, בקו השגוח הפרוטיס, לדבר כמה מילים על צדיק, זכוס יגינו עלינו לטבע ולברוכו. במשך השנה, שומעים כאן כל כך הרבה בקו, שאנשים מספרים סיפורים ואומרים דברי חיזוק, ומזכירים את המשפט הידוע, אשרי אדם שומע לי, אין אדם שומע לי ומפסיד. רב פנחס שפר, שהוא מנהל הקו, והוא אומר את זה בביטוחן היומי שלו, אז הוא אומר את זה גם כן לעתים קרובות. בשיעורים כבר נאמרה כמה פעמים המדרש הזה. אז מתאים, הקריא מאוירר הזמן, זה פרשת השבוע בפרשת ראי, אז מתאים גם כן עכשיו לומר את זה. ואי, עונוי כנועיתי לפניכם היום ברוכו, למדרש רבה, בתחילת הפרשה, בתחילת אויס היי, על הפוסוק במשלי פרק חס, פוסוק למדלת, ששלוי מהמלך אומר, אשרי אודום שוימי עלי, לישקויד על דלצויסה יוים יוים. אומר הקדוש ברוך הוא כתוב במדרש, שימו לי, שימו לי, שימו לי. השם יתברך, שהוא כל יוכל, הוא מנהל את העולם, הוא מתחנן לכל יהודי ויהודי באשר הוא שם. אין שום הבדל איזה לבוש הוא לובש, איזה לאיזה קהילה הוא שייך. כל יהודי שהוא נקרא בן לקדוש ברוך הוא, אומר לו הקדוש ברוך הוא, שימו לי. אנחנו נמצאים במשך השנה בכל יום ויום, מסובבים עם מצוות והידורים. עכשיו מגיע אלול בפתח. נו, לא ירי אלול. כחוי דשתי וזה שבט, אחר כך מגיע תשרי תופשים פי בייז, נו, תשרי, בכל כמה דקות, הזדמנות של מצווה אחרת, כל כך הרבה הזדמנויות של שימו לי, ברוך השם יהודים מתחזקים באמונה ובתוכן, ועל ידי החיזוק באמונה שמאמינים שגם זו לטויבו והכל לטויבו, אז מקיימים את השימו לי, ואז אומר הקדוש ברוך הוא שאין עוד דום שומע לי ומפסיד. אין כזה מושג בעולם שיהודי יעשה דבר טוב, אם זה בכוח, אם זה בזמן, אם זה בכסף, אם זה בכוונה. הוא גורם דברים טובים, מתחזק באמונה, מתאפק מכעס, הוא דן לכף זכות, הוא לוקח את הלימוד שהוא לומד והוא מיישם את זה בשטח. שימו לי, אין עוד דום שומע לי ומפסיד. זה פרשת השבוע ראה, רוצן שיתקיים, יחד עם זה, כבר השבוע השלישי בשיבו דנחמתה, אני עושה ירו, אומר ישעיה נובי בתחילת פרק נוני, הוי כל צומא לכו למים, באשר אין לו הוי כוסף, לכו שיברו ואכולו, ולכו שיברו, ולוי כסף, ולוי מחיר, יין וחולו. מה החידוש כאן שישעיה הנובי אומר, מי שצמא שילך לשתות מים, זה צריכים את ישעיה הנובי, כל ילד קטן יודע את זה. אומר רש"י, לכו למים זה לתוירו. אבל אם אדם יגיד שאין לו כסף, אין לו כסף לקנות מים, אין לו כסף להתקדם בלימוד התוירו, אין לו כסף למורה פרטי, אין לו כסף כדי לקנות ספרים, ברוך השם, ההמשך של הפסוק. אז אומר ישעיה הנובי, שימו צחי נפשכם, עטו אוזניכם ולכו אליי. היום אפשר לשמוע,
והחיסיומים. במקום להקשיב לדברים שהם שטויות והבלים, אז הוא אומר, ישעיה הנביא, לא מוסיש כלו כסף, ולא ילחם בגיעכם, ולא ילסוב אור. אומר המצודס כאן, למה להשקיע את הזמן וללמוד חוכמו, שנקרא חוכמס נוכיוס, שאין בזה שום תועלת, אין בזה שום חוכמה סטוירו, לא חבל על הזמן, לא חבל על הכוחות, שהשם נתן לנו מתנות, ברוך השם, היום יש טלפונים, יש נגן, יש בכל הקווים, יש היום אלפי אלפי שיעורים לרוי בכל סוגי הלימוד, רק צריכים שימעו ושכי נפשכם, כמה זה מתאים עכשיו באחיס היום עם השיבו דנחם את הפסוקים האלו בקו השגוח הפרוטס, שזה אחד מתוך אלפי הקווים שאפשר להתחזק במונה בתוך, וברוך השם יהודים אומרים שמתחזקים, שימעו ושכי נפשכם, ובטח אומר המצודש דוד כאן בשם הראשונים, שימו עסקי נפשכם, שימו אליי ותזכו לעמוד בתחייה בימי המשיח בקורים. יהי רצו, האם מלפנבין יש בשמיים, שכבר מברכים את תל ישראל אחד עם השני, כפי מברכים את ריבו, שבס מבורכים אלול, אי זוכנו לחיים, שנזכה להסבורך בכל הברוכויס והצלוחויס, ישועס ונחומויס עד בלידיי. אַשטאָב אַ קאָלאָב איז מאַן קאָרי ווען איך מאַך